רבנו אומר שבן אדם מתחזק במקווה ותיקון הכללי, הוא ניצל מכן של שקר שיש לאנשים בהליכה ובמלבושים. פתאום הוא משחק אותה איזה עבריין. תמחוק את זה רק את השם הזה מהעריכה. אני לא צוחק, תמחק את השם הזה מהעריכה. נמחק, הלאה. בן אדם משחק אותה עבריין עכשיו כאילו נהיה, איך קוראים לו שעשו עליו את הסדרה בנטפליקס, העבריין של מקסיקו? הוא נהיה פבלו עכשיו, אתם מבינים? הביא 50 גרם, הוא נהיה פבלו. הביא חצי פלטה, חושב שקוים בו יפוצו מעיינותיך החוצה. אח שלי היקר, אתה בן אדם רגיל, אתה לא עבריין, תירגע. זה חן של שקר, שבן אדם נתפס על דמות לא לא, מחמת שהוא שכח את המקווה ואת התיקון הכללי שמתקנים את הברית.